אני שירן קרודו. אבא שלי אביב נפל בעת מילוי תפקידו במהלך פעילות מבצעית של המשטרה כשהייתי רק בת שנתיים. אני וסים שיבל, אבא שלי אברהים, נפל במהלך התקלות עם מחבלים ברצועת עזה בספטמבר 93. לצערי, לא זכיתי להכיר אותו. שניהם שירתו מתוך תחושת שליחות ואהבה גדולה למדינה ושילמו בחייהם. זה לא דבר קל לגדול בלי אבא. אבל המורשת שלהם היא הצוואה שלנו. ביום הזיכרון הזה, אנחנו מזמינים אתכם לזכור ביחד.